שלנו. אני כל הזמן הסברתי פה גישות ושל אחרים וככה, אני רוצה, אני קצת באתי עצבני בקטע הטוב, אני רוצה קצת לדבר על מה שאנחנו מאמינים. כל הגישות שאנחנו רואים, מה הסיפור שלנו? חוץ מזוימל בויסק שהערת, אנחנו כבר נמצאים אחרי זה, אנחנו נמצאים כבר בשלב שבו יש לנו את החילון, ואנחנו מנסים להבין את ההתמודדות שלנו עם התופעה של החילון ושל הכפירה, ושמענו בפעם הקודמת גישות שונות, מהגישות הרדיקליות יותר, כמו הרב אלחונן וסרמן, שהם גרועים יותר, חילונים זה... לא אגיד חילונים, אבל מי שלא שאומר תורה ומצוות, אז הוא גרוע יותר מהכלב ומורידים ולא מיילים, והרבה ביטויים, הרבה ברכות במרכאות, הוא ברך שם בדברים שלו, דרך גישות מתונות יותר, גישות של תינוקות שנשבו, היה את השאלה ביהדות גרמניה, איך להתייחס לקהילות הרפורמיות, אתם זוכרים? על כל זה אנחנו דיברנו בפעם הקודמת. מה אבל משותף, והנושא שפה אנחנו מתחילים לגעת היום במשנת הרב קוק, מה המשותף לכל הגישות שאנחנו ראינו עד עכשיו? א', קודם כל, כל הגישות שראינו עד עכשיו הן חד צדדיות. זאת אומרת, נקודת המוצא של כל הדתיים, רבנים, שיטות שהיו עד עכשיו, זה שאנחנו הדתיים צודקים בהכל, והם החילונים והכופרים הם טועים בהכל, ועכשיו כל השאלה היא איך אנחנו הצודקים נתייחס אליהם הטועים. וכמובן שגישה כזאת היא מולידה, או שהיא תוצאה של התנשאות. נכון? כשאתה אומר, הרי הנחמדים ביותר בשיעור הקודם הסכימו להגיד על החילונים שהם תינוקות שנשבו. מה זה תינוקות שנשבו? זה מישהו שיש לך רחמנות עליו בגלל שהוא גדל כמו אהבל בין, באיזה ג'ונגל והוא לא מבין מהחיים שלו. אז אדם כזה, אתה לא יכול לשפוט אותו, הוא מסכן, לא יודע שום דבר ממינו ומשמאלו. זו גישה מאוד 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 מאוד, מאוד מתנשאת. אתה בעצם בכל המפגש שלך, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. אתה בכל המפגש שלך עם כל מישהו מחוץ למגזר שלך או לקליקה שלך, אז אתה כבר מראש מתנשא, אתה כבר מראש בא בגישה של אני הצודק ואתה טועה, ועכשיו בוא נראה איך אנחנו, אם אני יש, יש כאילו שוטר טוב ושוטר רע, אפשר להגדיר את זה ככה, שיש את השוטר הרע שאומר לך, תשמע, אתה כופר, מי אתה לא מעניין אותי, ויש את השוטר הטוב שהוא מקרב ומחבק ואומר, כן, בוא, נלמד ביחד, אבל הכל יוצא מתוך הנחה שאנחנו, אני השוטר ואתה הפושע, אתה העבריין. מזה נגזר כמובן שאין לנו מה ללמוד מהם, כי אנחנו הרי הצודקים, אנחנו היהודים, ושוב, זה בהנחה שאנחנו הדתיים דתיים באמת, כי היום הדתיים גם מרובבים, אבל בהנחה שהדתי הוא באמת דתי, אז הוא צריך להרגיש שהוא צודק, הם טועים, 100% אמת אצלו, 100% של שקר אצלם, ועכשיו כל השאלה היא רק איך אנחנו פה מזכים אותך לדעת את האמת. אז זה נקרא חד צדדיות. כלומר, יש פה גישות שונות בעם ישראל, ואנחנו אומרים, יש קבוצה אחת שכל האמת נמצאת אצלה, וזו הקבוצה של הדתיים. ובלבד שהם יהיו דתיים באמת. אוקיי? זה מאפיין את כל השיטות שהיו עד עכשיו. העניין השני שמאפיין את כל הגישות שהיו עד עכשיו, זה פרטיות. פרטיות, מגזריות, ואני אסביר למה אני מתכוון באמצעות משל. המשל הזה הוא מתחיל קל, אבל אתם צריכים לעקוב אחרי הפרטים, כי הוא הולך ומסתבך. לא אני המצאתי אותו, אני לא יודע מי המציא אותו. שמעתי אותו מהרב אבינר, אבל גם הוא לא המציא אותו. זה משל הרב סודה. יש הרב סודה, לא רב, הרב סודה. הרב קיל. יש לנו נהר או אגם מאוד מאוד גדול, כמו בחול, לא כמו פה. אחד הדברים הכי מבאסים בלינד, מי שיצא לו לנסוע בחול, לא יודע, זה לראות שיש להם, לא יודע, פעם נסעתי באיזו נסיעה ארוכה כזאת, ואתה רואה כל 5 קילומטר כנרת. אתה אומר, יאללה, תביאו אחד כזה. אחת טענה אצלנו, אלינו, יש להם כאלה נהרות ענקיים ואגמים, אז יש אדם שנמצא בכזה נהר עצום, והוא שט לו על רב סודה, וברב סודה שלו יש 10 קרשים, רב סודה תקנית, והוא שט לו, שורק לו להנאתו, הכל טוב יפה, החיים שלו טוטים. ולעומת זאת, במרחק לא רב ממנו, אבל מספיק רב כדי שאי אפשר יהיה לשמוע אחד את השני, יש מישהו שנמצא באמצע הנהר הזה והוא תובע. הוא לא יכול לשחות אל אף אחד מהגדות, והוא כרגע תובע. מה זה תובע? הוא עושה עם הרגליים ככה במקום, אבל בשלב מסוים תיגמר לו האנרגיה, והוא כנראה יטבע.
טוב, האיש הראשון שלנו ממשיך לשוט, ופתאום הוא מגלה קרש שצף לו ככה בנהר, והוא רואה שהקרש הזה הוא קרש יפה, בנוי יותר טוב מהקרשים שיש לו ברב סודה. מה הוא עושה? הוא קושר בצד ימין של הרב סודה שלו את הקרש החדש, כמה קרשים יש לו עכשיו? 11. והוא מתיר מהצד השני, כי צריך רק 10, אז לכן הוא מתיר מהצד השני את אחד הקרשים, וממשיך לשוט לנהתו. ומי מוצא כעבור כמה דקות בעקבות הסחף של הנהר, מי מוצא את הקרש שהוא התיר? האיש השני, התובע. קודם כל התובע כבר יש לו סיכוי לנצל. יש לו איזה קרש הצלה, הוא עכשיו עם הקרש הזה. עד כאן? יפה. עכשיו ממשיך האיש הראשון לשוט, לשרוק להנאתו, והוא פתאום רואה עוד קרש שצף שם, והוא סוחל, כאילו מוביל את הרב סודה לכיוון הקרש, ומחבר גם אותו לצד ימין. מתיר עוד פעם קרש בצד שמאל. יוצא שיש לו ברב סודה שלו שני קרשים חדשים, 8 קרשים ותיקים נקרא להם. מי מוצא את הקרש השני שהוא התיר? האיש השני, יש לו כבר שניים, כושר ביניהם, המצב שלו מתחיל להשתפר. עכשיו זה מתחיל להיות מעניין. הפעולה הזאת חוזרת על עצמה עוד 8 פעמים. בסוף הפעולה הזאת יש לנו שני אנשים בנהר, שלשניהם יש רב סודה תקנית עם 10 קרשים. נחמד, נכון? מה השאלה שאני רוצה לשאול אתכם היום? למי, אבל אל תענו מיד, בבחינת חמור הקופץ בראש, תחשבו רגע. למי יש את הרב סודה המקורית? לראשון או לשני? רגע של מחשבה. כן. נראה לי לראשון דווקא. לראשון יש את הרב סודה המקורית. נימוק? לכאורה הכי פשוט להגיד כאילו שהשני, כאילו יש את הקרשים שהיו בהתחלה. אבל בעצם הרב סודה הראשונה כל פעם השתנתה קצת, היא לא השתנתה בבת אחת. זאת אומרת, לכן הוא כל פעם בנה את הרב סודה, היא לא איבדה בבת אחת הכל. כן. אוקיי, אז אתה אומר שבעצם הרב סודה הראשונה, כיוון שכל פעם השינויים היו שינויים קלים, אז היא בעצם, הראשון עדיין נמצא עם הרב סודה המקורית, למרות שאתה מודה ש100% מהחומר של הרב סודה המקורית לא נמצא, אפילו קרש אחד, אפילו קרש אחד לא נמצא אצלו, עזוב את החבלים, אפילו קרש אחד לא נמצא אצלו, בסדר, כן. מי שם מאחור, איך הוא איך? איתי. איתי, כן. אתה אומר שהשני לא היה אכפת לו, הוא סתם לקח עצים באופן מזדמן, והראשון, כן, אבל גם הראשון לקח עצים באופן מזדמן כמו שהוא מצא. אבל הוא רצה לשפר, אז הוא ויתר על שלו, אבל בסדר, אוקיי, אין פה נכון ולא נכון, זה עוד, כן. לאף אחד מהם אין את הרב סודה המקורית, למה לראשון אין? לראשון אין, כי זה לא מה שהיה לו בהתחלה. לא מה שהיה לו בהתחלה, ולשני אין? קל וחומר של זה לא מה שהיה. כן. אוקיי, בסדר. מישהו יש לו משהו אחר להגיד? כן? כן, אבל בסדר. רגע, ואם הוא היה לוקח את הרב סודה, הורג את הראשון ולוקח לו את הרב סודה, אתה מסכים שהיה לו את הרב סודה המקורית? למרות שהוא הגיע ממצב של 0 והגיע ל-100%? אז לא יודע אם זה ה... אבל בסדר. טוב, תראו, אפשר לענות לתקוף את זה מגישות שונות, אני בטוח שיש פה עוד כמה מחשבות בקהל. אני אגיד לכם, והשאלה הזאת היא שאלה שנועדה לבחון את השקפת העולם שלך, איך אתה מתבונן על דברים. ולכן, כמו שאמרתי, אין בהכרח תשובה נכונה או לא נכונה, תלוי איך מסתכלים. כי השאלה פה היא בעצם מה זה נקרא הרב סודה המקורית, נכון? זה בעצם השאלה. יש גישה מטריאליסטית, יעני גישה חומרנית, חומרית. מה שחשוב זה החומר. מהבחינה הזאת אין ספק שהרב סודה המקורית נמצאת כרגע בידי השני. כי 100% מהחומר שרכיב את הרב סודה נמצא עכשיו אצלו, ולעומת זאת לראשון יש 0% מהחומר המקורי של הרב סודה, ואם ככה, הרב סודה המקורית נמצאת אצל השני. אבל יש קושייה טובה שאפשר להקשות על מי שאומר כך, והקושייה הזאת היא, מתי בדיוק לשיטתכם, המטריאליסטים, חדלה הרב סודה הראשונה להתקיים? האם לא תודו שכשהוא בסך הכל החליף קרש אחד, חברים בואו תהיו איתי, זה מעניין. אהלן,
שמו, זה שלא תפססו את ה... האם לא תודו שבעצם כשהוא בסך הכל החליף קרש אחד ברב סודה, אז הרב סודה היא עדיין אותה רב סודה, רק שהוא החליף חלק אחד, נכון? זה שמישהו מחליף חלק אחד, אז הוא החליף עוד חלק, והוא החליף עוד חלק. בעצם הרב סודה הזאת היא כל הזמן המשיכה לשוט. לכן אם אתה מסתכל בצורה פונקציונליסטית, כלומר על הרב סודה כמהות, הרב סודה זה כלי שייט, כלי השייט הזה יכול להחליף אפילו 100% מהחומר שלו, אבל עדיין יש רציפות של קיום ושל תפקוד לרב סודה הזאת, ולכן היא הרב סודה המקורית. החלקים מתחלפים, אבל הרב סודה לעולם אותה רב סודה ששתה. דוגמה שנייה, חריפה יותר. נגיד יש איזה מקרה רצח לא מפוענח, ועכשיו עם שיטות של DNA ושכלולים כאלה ואחרים, הצליחו אחרי 10-20 שנה לעלות על הרוצח. והוא מכחיש כל הזמן, אומר שאין לו שום קשר לעניין, אבל בסוף מאמתים אותו עם, לא יודע, השיגו צילום נגיד, שממש רואים אותו עושה את זה. הוא אומר, האיש הזה בצילום, זה לא אני. אומרים לו, זה כן אתה, ומראים תמונות שלו מפעם. הוא אומר, לא נכון. יותר מ-90% מהתאים בגוף שלי כבר התחלפו, מאז שהאירוע הזה קרה. אני מודה שאני פעם הייתי האיש שאתם מדברים עליו, אבל היום אני בעצם חדש. ובאמת רוב החומר באדם הוא מתחלף. מה אנחנו נגיד לו? נגיד לו את אותו עניין שאומרים הפונקציונליסטים, אנחנו נגיד יש רציפות של אישיות, רציפות של הכרה, רציפות של תודעה. התאים שלך נשרפים ומתחלפים וקוראים לך כל מיני תהליכים ביולוגיים ואחרים. אבל המהות שלך כאדם יש בה רציפות. החשיבה הזאת היא חשיבה יותר מופשטת, נכון? חשיבה חומרית זה פשוט, מה שאני רואה, מה שאני מרגיש, זה מה שיש. לדברים מסוימים החשיבה הזאת היא נחוצה. אבל חשיבה יותר משוכללת היא חשיבה מופשטת, שאתה מסתכל על הדברים מצד המהות שלהם. ומצד המהות, אז זה בעצם משנה את התמונה. איך כל זה קשור לעניין שלנו? רבותיי, מה הקשר בעצם שלנו? אנחנו אומרים שיצאנו ממצרים. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. למה? אני אף פעם לא הייתי במצרים. מה יש לי במצרים? וגם מי שחי במצרים היום זה, הכל השתנה. מה הקשר שלי למי שיצא ממצרים? למה אני צריך לבכות בתשעה באב? מה אני קשור לזה שנחרב בית המקדש? לי יש בעיות אחרות. אני מוכן לבכות על דברים שאני, יש לי מספיק דברים מה לבכות מהדור שלי. מה אני קשור למה שהיה פעם? ומה אני קשור למה שיהיה בעתיד? ובעצם יותר בעמקות אנחנו נגיד, מה אני קשור? מה אני קשור אליכם בעצם? כלומר, האם זה שאני בא ומשקיע כדי ללמד תורה? כי אני, בעצם, למה אתם צריכים לעניין אותי? זה, אם הנושא פה כלכלי, יש לי דרכים טובות יותר להשקיע את הזמן שלי מאשר בללמד. למה אנחנו קשורים אחד לשני? למה אנחנו מצפים שתהיה מסירות נפש מסוימת של אנשים אחד עבור השני? מה קושר בינינו? אז אנחנו אומרים שבריאה חומרית, בעל התניה אומר את זה, אם היה זמן היינו מביאים את כל המהלך שלו. בעל התניה אומר שגישה חומרית היא סותרת אהבת ישראל. כי בגישה חומרית, אני בגוף שלי ואתה בגוף שלך, מה הקשר בינינו? מה, אתם יודעים שאחד הדברים, הדבר שאי אפשר אף פעם להעביר ולחלוק באמת זה סבל. אפשר להזדהות עם אדם שסובל, אבל את הכאב של מישהו, את הסבל שלו, אתה לא יכול, יש תמיד את ההורים שאומרים ילד שסובל, הלוואי והייתי יכול, אתה לא יכול לקחת. אגב, אולי זה טוב, כי זה, לא יודע, מעניין מה היו מחליטים כולם, אבל אולי הם מתחלקים בזה. אמא לא הייתה אומרת ככה, אמא הייתה אומרת, הייתי לוקחת הכל על עצמי. אבל בכל מקרה, במובן הפיזי, כל הזמן תמיד יהיה בין אנשים חיץ. אפילו אנשים שחיים פה ביחד, קל וחומר, דורות קודמים. מה אנחנו אומרים אבל? אנחנו אומרים, עם ישראל זה לא הגופים. כדי להגיע לאהבת ישראל, אתה צריך להסתכל בראייה גדולה יותר, בראייה נשמתית, בראייה, אנחנו קוראים לזה גם ראייה אורגנית. מה זה אורגניזם? באורגניזם יש כאילו, אתן לכם דוגמה, מכונית. במכונית הרבה חלקים פועלים יחד כדי ליצור דבר אחד. אבל עדיין מכונית היא לא אורגנית. למה? כי אם יש לי פנצ'ר בגלגל מסוים, אז נכון שזה משביט את הרכב, נכון שיש תלות בין החלקים, אבל בסופו של דבר זה לא משפיע השפעה מהותית על האקזוז. האקזוז הוא אותו אקזוז שהוא היה רגע לפני הפנצ'ר ורגע אחרי, וכן החילופין. אבל באורגניזם, כשבן אדם, אדם או חיה, בעל חיים לצורך העניין, אורגניזם, כשארס חודר לך לחלק מהגוף, אז הוא בעצם משפיע על כל הגוף.
זאת אומרת, זה לא, הבן אדם זה לא כמה חלקים שחיברו, אלא אדם הוא אדם אחד. כמו שאומר הרמב״ם, נפש האדם אחת היא, אדם הוא אדם אחד, והוא מתגלה באיברים שלו. אם אתה מסתכל בצורה יותר מופשטת, אתה אומר, כל העם שחי היום, זה גם כן נשמה אחת, וזה מתחלק לגופים שונים. ואם אתה מסתכל בריאה עוד יותר גדולה ומופשטת, אתה אומר, כל המהלך ההיסטורי של עם ישראל, אנחנו חוצים את כל ההיסטוריה. אני באמת לא צריך בצורה חיצונית להגיד, כאילו יצאתי, אני באמת יצאתי ממצרים. לא אני בגוף שלי, אבל אני שייך לעם ישראל. ועם ישראל, עם ישראל, הקרשים מתחלפים, אבל הרפסודה ממשיכה לשוט. העם, זה אותו עם. אותו עם שהוא יצא ממצרים, זה העם שחווה את הכניסה לארץ ואת בניין בית המקדש, וזה העם שחווה את החורבנות, וזה העם שחווה את השואה, וזה העם שחווה את תקומת ישראל. כל זה עבר על העם. יש דבר כזה, יש עם, נשמה לאומית, יש מהות, פסיכולוגיה ציפורית, יש הרבה מילים כדי להגדיר את הדבר הזה. אבל יש פה איזושהי תמונה שהיא רחבה יותר. כל ההשקפות שאנחנו ראינו עד עכשיו הן השקפות שמתעלמות מהצד הלאומי, לא מתבוננות על העם כעל אורגניזם. כי אתם מבינים, באורגניזם, הירושלמי מדבר על למשל על השאלה של לא תיקום ולא תיתור. אתם יודעים, התורה אוסרת על האדם לנקום ולנטור, יש לזה, זה מוגבל, זה רק בעניינים כלכליים, לא ניכנס לזה, אבל בכל מקרה, לנקום ולנטור זה דבר מאוד טבעי. הרי לנקום ולנטור, אפשר להגיד שזה דבר צודק. למה שאני לא רוצה לנקום במי שעשה, במיוחד לנטור. אתם יודעים מה ההבדל בין לנקום ולנטור? לנקום זה באמת שהוא מבקש ממני משהו, הוא לא נתן לי להשתמש לאכול מהקורנפלקס שלו, מהצ'יריוס. וראיתי, יש לכם פה תצוגת אופנה של דגנים. הוא לא נתן לי, אז לנקום זה כשהוא מבקש ממני, אני אגיד גם אני לא נותן לך. מה לא צודק בזה? זה צודק וכמעט מתבקש. אבל יש בן אדם שהוא צדיק, הוא כן מסכים לתת, אבל הוא רוצה לתת לו קצת מוסר. הוא אומר, טוב, אני אתן לך, אבל אני לא כמוך, אל שכח שאתה זבל עלוב שכמותך, לא נתת לי מהזה, אבל אני נותן לך. אז בסוף אתה נותן, וגם זה איסור תורה. איך אפשר להבין את זה? מה המשל שירושלמי משתמש בו? הוא אומר, משל, למה הדבר דומה לירושלמי בנדרים, נכון? אני חושב, משל לבן אדם שהוא חותך, מחזיק, אוכל סכין ביד ימין, הוא חותך בשר, ובטעות הוא חותך את יד שמאל שלו. אז עכשיו יד שמאל מתרגזת, מה היא עושה? תופסת את הסכין, בשארית היד, תופסת את הסכין, ועכשיו חותכת חזרה את יד ימין. זה התנהגות לא רציונלית. זה שתי ידיים זה של אותו בן אדם. מספיק גרוע שיד שמאל נפצעה, אז עכשיו אתה צריך גם לפצוע את יד ימין? אז באותו מובן, התורה מחנכת אותנו לראות את עצמנו כאיברים של, של, של גוף לאומי אחד, של אורגניזם. ממילא, מה שיוצא מזה, זה שכל הגישה הזאת של אנחנו והם, אנחנו הצודקים, הם לא צודקים, אין דבר כזה, אנחנו והם, אנחנו ישות אחת, אנחנו מהות אחת. אם חלק מעם ישראל הוא עכשיו חילוני, אז אני, וחלק הוא דתי, אז כולנו קצת חילונים וכולנו קצת דתיים. מי שכתב על זה דברים יפים שמצודדים בספר לאמונת אתנו חלק א', זה הרב יונתן אייבשיץ. הרב יונתן אייבשיץ הוא מביא את המשל, אז היה את הקטע בדור שלו שהתחילו יהודים להתגלח, ומי שהתגלח אז זה לא היה אפשר לדון אותו לקו זכות שזה היה באמצעות מכונה, כי לא היו מכונות, אלא הוא היה מתגלח בתער. אם ראית יהודי מגולח לגמרי, לא שהוא סידר עם מספריים, אלא מגולח לגמרי, אז בפשטות הכוונה היא שהוא מתגלח בתער, שזה חמישה לאווים מן התורה. ככה התחילו האלה שרצו ככה לראות, לשפר את המראה ולראות יותר כמו הגויים. והייתה תופעה של לאג, אז אמרתי לכם שהחילוניות עדיין הייתה בחיתוליה, אז הם היו כאילו מעטים ואפשר היה עוד ללגלג עליהם. ואז התפתחה תופעה של לאג כלפי אלה שמגלחים את הזקן שלהם בתער. אמר רב יונתן אייבשיץ, זה הסתכלות לא נכונה, זו הסתכלות חומרנית. אם לך יש זקן, כמו שצריך, זקן ופייס וכל האקססוריז, ולחברך הוא מגולח, אז מצד האמת, שניכם יש לך, אתה חצי מגולח והוא חצי עם זקן. עכשיו כמובן יש גם את העניין האישי, אנחנו לא אומרים, יש את העניין של אדם שעומד לפני בוראו, ויש את הבחירות שלך, לא הכל לגמרי מרובב. אבל בריאה עמוקה יותר, זה ככה.
ומשהו, כשהקדוש ברוך הוא גוזר פורענות על, על העם, אז כולם מתחלקים בזה בשווה, גם הצדיקים נתפסים באבון הדור, כולם חלק מהתמונה, זה נקרא ראייה אורגנית. כל הגישות האלה של, שראינו עד עכשיו, הן מתעלמות מהדבר הזה, ואצל הרב קוק הגישה האורגנית זה הדבר החשוב ביותר. שני הדגשים שהבאתי עד עכשיו, שהדגש הראשון אמרנו זה ה... חד צדדיות, והדגש השני זה הפרטיות, המגזריות, לא יודע, של השיטות הקודמות. שני הדברים האלה מאוד מתבטאים במכתב יפה שאנחנו עומדים לקרוא פה יחד, ובו אני תמיד פותח את הלימוד של מאמר הדור. זה מכתב שכתב הרב צבי יהודה קוק, בנו של הרב קוק, לסופר י"ח ברנר, אולי הייתי צריך לומר הקדוש י"ח ברנר, למרות שבחייו מעט מאוד אנשים היו מוכנים לקרוא לאיש כזה קדוש, כי הוא היה באמת מההוגים הכפרנים, החילונים האסלים של העלייה השנייה. ומדוע אני קורא לו קדוש? כי הוא מת על קידוש השם, נהרג בפרעות שהיו ביפו. הברנר הזה, הוא היה איש התרבות החשוב ביותר ביישוב היהודי בתקופת העלייה השנייה. אנחנו הרי מבחינת סיפור החיים של הרב קוק, אנחנו בדיוק בעלייה לארץ, הרצל נפטר, והרב קוק מתחיל להכיר את החברה ברחובות, אתם זוכרים את כל הסיפורים שראינו עד עכשיו, הרב קוק מתחיל להכיר את הדור שהוא בעצם מתחיל להקים את מה שעתיד להפוך למדינת ישראל, המדינה שבדרך. והברנר הזה, הרב צבי יהודה, בשנת תפרש סמכת, 1908, הוא שולח לו מכתב. בין כמה הרב צבי יהודה היה כשהוא כותב את המכתב הזה, הוא היה צעיר יותר מכמעט כל היושבים בחדר זה, הוא היה בן 17. יעני שמיניסט. יש לפעמים מכתב השמיניסטים, זה מכתב השמיניסט של הרב צבי יהודה. לא, אני אומר את זה כדי שתבינו גם מי היה הרב צבי יהודה, אדם שבגיל, הוא כותב בכיתה י"ב, בגיל של כיתה י"ב, כמו שמעטים יכולים לכתוב גם כשהם מגיעים לגיל 100, רואים איזה עומק ואיזה ניסוח ואיזה רעיונות, מוויל. אז בואו נראה, הרב צבי יהודה כתב לברנר, כי הוא רצה שברנר יכתוב, כשאתה מוציא ספר, אז אתה עושה, אני מכיר את זה, יש לך פרסומת שאתה משלם עליה, ויש לך פרסום חינם, ואתה שולח למלא מקומות, ומקבל שיכתבו על זה ביקורת, ויספרו על הספר הזה. אז הרב צבי יהודה רצה לשלוח, שברנר יכתוב ביקורת על הספר החדש של הרב קוק, והספר הזה נקרא עקבי הצון. זה הספר הראשון שהרב קוק מוציא לאור כשהוא מגיע לארץ ישראל. היה לו איתו את מדבר שור, לא נדפס. היה לו את רוב קרחי, רוב אין היה, כבר היה כתוב, לא נדפס. אבל מה שהוא כן נדפיס, זה היה עקבי הצון, שזה כלל כל מיני מאמרים, שאחד המאמרים האלה זה מאמר הדור. זאת אומרת, הרב קוק כותב את מאמר הדור בערך ב-1906, זה כתוב, מופיע, עיקרי הרעיונות של מאמר הדור מופיעים בפנקסים שלו, ואת זה בסוף הוא סידר את זה ועשה מזה מאמר, והוא כתב עוד מאמרים בתקופה הזאת, את המאמרים האלה הרב קוק מדפיס, והרב צבי יהודה שולח לו עותק לברנר, כדי שהוא יכתוב על זה בעיתון. בואו נראה איך שני הדגשים שאמרתי, ברנר? הוא לא סתם היה חילוני, הוא היה האבא של החילונים. זה בדיוק מה שמעניין פה. ברנר היה, אם היה זמן הייתי מספר לכם עוד על ברנר. הרבה מאנשי העלייה השנייה הייתה להם כזאת הרצה לרב קוק, למרות שהם לא היו דתיים, אבל ברנר הייתה לו אולי איזו הערכה אישית אליו, אבל הוא גם היה ביקורתי, יש סיפורים. לא ניכנס לזה עכשיו. הרב צבי יהודה שולח לו את הספר. בואו נדקדק במה שהוא כותב, ואז נבין קודם כל איך שני הדגשים האלה באים לידי ביטוי, החד צדדיות והראייה האורגנית, וב' נראה מה זה בעצם מאמר הדור, זה דברים שנכתבו כמעט בזמן אמת. אדוני הנכבד, אתם עוקבים פה עמוד 30? אדוני הנכבד, הוא מאוד נעלה, הסופר המצוין, י"ח ברנר, נרו יאיר, שלום לך, קיבלתי מכתבך, ומאוד אני מודה לך על תוכך לענות לי, ואני שולח לך את הספר, עקבי הצון, ומראש אני מודיעך ומבקשך, כי את הספר הזה לא תקרא בו, כי אם תלמד בו, בעיון ועימוק, בכובד ראש, עוד פעם, תזכרו, זה מישהו בן 17 ככה כותב, זאת אומרת, הספר הזה זה לא עוד איזה ספר שאתה יכול ככה לקרוא כמו שאתה קורא עיתון וזה. אני מבקש ממך, קרא את הספר הזה, הוא ספר עמוק. כי השטחיות משחיתה הרבה מאוד את הכוונה בדברי חוכמה עמוקה. ובעיינך בו פעם אחר פעם, לא מספיק לקרוא את הספר הזה פעם אחת, אלא תקרא אותו פעם אחר פעם, חושב אני, כי התווספו לך ממנו מדעים חדשים ואפילו השקפות חדשות.
זאת אומרת, אני מאמין שזה יגרום לך לשינוי מסוים במחשבה. אז למה אני שולח לך את הספר הזה? את הספר הזה אני שולח לך לא בחפצי להפיצו לשם עסק. זה לא למטרה מסחרית. אני לא מקבל כסף על זה, זה לא הנקודה. וגם לא בתור בן המחבר, החובב את אידיאלי אביו וחפץ בהפצתם. זה גם לא בקטע הזה שאני חסיד של אבא שלי, אבא שלי כתב רעיונות, ואני עכשיו הבן המתלהב ששולח את זה. כי אם בתור צעיר מצעירי דורנו, בעלי האידיאלים מהמחנה הנשאר, לא הצלחתי עד היום להבין את הביטוי הזה, המחנה הנשאר, כשאלתי כמה אנשים, אבל אומר, אני בעצם כותב אליך, כי אנחנו שנינו באותה סירה. הרץ יהודה ראה את עצמו ואת ברנר, כשני צעירים מבני הדור, שמתלבטים לגבי המשך הדרך, מנסים אנשים אידיאליסטים שרוצים לעשות טוב, לא יודע אם מתלבטים, אבל אנשים אידיאליסטים, צעירים. אז אני שולח לך את זה בתור צעיר מצעירי דורנו, בעלי האידיאלים מהמחנה הנשאר, שהוא שולח מטעמים שקירם לראויים לאחל, לצעיר חברו, סלח לי, המוכר, מה הוא מתכוון סלח לי? סלח לי על הפירוט שאני קורא לך חבר שלי, כי אתה כבר ברנר החשוב, ואני בסך הכל אף אחד לא מכיר אותי, אבל בעצם הוא אומר, אני מרגיש קשר פנימי אליך, אני מרגיש שיש בינינו חברות. כל הגישה הזאת היא גישה מאוד שונה מכל הגישה, הרב סיודה ידע היטב שברנר נמצא ממש בקוטב השני מבחינת היחס שלו אל הדת. וזה לא מפריע לרב סיודה להרגיש כלפיו יחס של אחווה, ולהגיד אנחנו שנינו אידיאליסטים צעירים, ואני התלהבתי ממשהו פה, אני חושב שזה יעשה לך טוב, אז אני שולח את זה לציר חברו המוכר ממנו מרחוק, לבן מינו וקרוב לנפשו. אני מרגיש שאתה ואני אותו סוג של בן אדם. איך? ברנר היה צעיר, אבל יותר מבוגר מהרב צ'יודה. אתם מבינים מה שהוא אומר פה? זאת אומרת, הרב צ'יודה מרגיש, מה שלא ראינו בשום דבר מרגישות שהיו עד עכשיו, הרב צ'יודה מרגיש מחנה משותף עם הקויפר י"ח ברנר. זה חידוש מרעיש. זה חידוש מרעיש. הוא מרגיש שיש להם מחנה משותף. אנחנו דומים, אני מרגיש שקרבה נפשית אליך. איזה מחנה משותף יש להם? אחד מאמין בקדוש ברוך הוא, השני כופר, אחד שומר מצוות בדקדוק, השני אוכל טרפות, בועל נידות ולא יודע מה. איזה קשר יש בין שני האנשים האלה? אני חושב שאפילו זה לא עניין של הציונות. האידיאליזם, בקשת האמת, האכפתיות מהעם. שגם, אז אני מרגיש שהוא בן מינו וקרוב לנפשו, שגם הוא מהצעירים האידיאליסטים מהמחנה הנשאר. כלומר, בזה שנינו אנשים שרוצים להביא את הטוב לעולם, שני אנשים שאכפת להם. וכביאו אל הספר, הענייני מאיר אותך, כלומר מאיר לך, משתף אותך בדברים האלה על דבר המחבר וספרו. מאוד מעניין לראות איך הרב ציודה בן ה-17 מגדיר את אבא שלו, שהוא בשנות ה-40 לחייו, והוא הרב של יפו והמושבות, אבי נרו יאיר המחבר הוא מן הרבנים האדוקים. קודם כל, מה זה רבנים אדוקים? אדוק זה, הכוונה היא רב אמיתי, הוא מהרבנים האדוקים, פעם קראו לחרדים אדוקים, היה אפילו קטילה מאוד חריפה, היו לועגים לחרדים וקוראים להם אדוק פיסטוק. זה הלך מאוד מאוד חזק בשנות ה-50 אם אני לא טועה, ואנשים היו נורא נפגעים מזה. אז אבי המחבר הוא מן הרבנים האדוקים, ואשר מלבד גאונותו בתורה זכה גם לשם צדיק. ועם זה, אומר הרב ציודה, הוא חוקר ופילוסוף חופשי, בין שום מעצור לפניו במלוא המובן של המילה הזאת. איזה מעצור, לאיזה מעצור הוא מתכוון שאין בפני הרב קוק? מעצור, נכון, שכי אני, ככה אני גם מבין. הוא מתכוון להגיד, הדתיות שלו לא חוסמת אצלו את עולם המחשבה. הרב קוק כתב על זה הרבה, שאדם לא צריך לפחד מלחשוב. והוא אומר, יש אנשים שיראת החטא הפכה אצלם, הסתלפה אצלם, והפכה להיות יראת המחשבה. אסור לי לחשוב, אסור, לא, אדם צריך להיות נטוע בתורה ובשמירת המצוות, ושתהיה לו יראת חטא, כמו שהרמח"ל מסביר את המידה הנשגבה הזאת של החשש התמידי, שיהיה אצלו איזשהו חיסרון במעשיו ובשמירתו על המצוות. אבל אסור לבן אדם לפחד מלחשוב ולהתפתח ולבחון את הדברים, בשביל זה הקדוש ברוך הוא נתן לאדם שכל. כמובן, אנחנו לאור התורה עושים את כל המחקרים שלנו, אבל אין שום מעצור לפניו, במלוא המובן של המילה הזאת. והרבה מאוד חקור ולמוד בתורות כל המורים הפילוסופיים שבאומות העולם בידיעה עמוקה. זה מאוד מעניין, כי יש עד היום ויכוח מאוד גדול, כמה הרב קוק באמת הכיר את הפילוסופיה. את עיקרי הרעיונות והזרמים שהיו בדורו רואים שהוא הכיר, כי הוא התייחס אליהם.
אבל יש אומרים שהוא הכיר היכרות שטחית, ויש אחרים שאומרים, לא, הוא בטח קרא דברים לעומק והכל, מפה נראה יותר בכיוון השני, אם כי אני לא בטוח שזה מוכח ומוסכם. הרב ציודה כן היה מאוד בקי בפילוסופיה ברמה, ובהוגים ברמה הפרטנית, אבל אני, כמו שאמרתי, זה נשאר בוויכוח עד כמה הרב קוק היה ממש באחוז בפרטים האלו. אבל הרב ציודה לפחות פה כותב שהוא הרבה מאוד לחקור וללמוד בתורות כל המורים הפילוסופיים שבאומות העולם בידיעה עמוקה, ויחדור עד יסודי תורתנו וגם עד חדרי הקבלה הגיע, כמו שאנחנו עד עכשיו למדנו. אז מה זה הרב קוק? זה עומקים של התורה, יסודי התורה, זה המחשבה החופשית, זה הכרת המחשבות הרווחות בעולם ולראות מה מהם צריך לאמץ, וזה להשתית הרבה על תורת הנסתר. זה בעצם התמונה, זו בעצם התמונה שראינו עד עכשיו בסדרה זו. ובלב קרוע ומורתח ראה והתבונן אל שבר עמו אהוב נפשו הקרוע לגזרים. זה שורש המחלה, ההתפרדות של האומה לחלקים חלקים, למגזרים מגזרים, ויכיר את מקור כל הרעות באי הידיעה איש את אחיו. מה בעצם השורש של הבעיות שיש היום בעם ישראל? אומר רב ציודה לפני יותר מ-100 שנה, זה שלא מכירים אחד את השני. כל אחד יש לו סטיגמות ויש לו סטריאוטיפים ביחס למחנה השני, וזה גורם להתבצרות, כל מגזר מתבצר בתוך עצמו ומרגיש שרק אצלו כל האמת וכל הצדק, ולא נפתחים אחד על השני. בריחוקם ואי הכרתם זה את זה, ואת רכושו ואת שאיפותיו, הכרה ברורה ואמיתית. עוד לפני שאנחנו ממשיכים, מי התעניין עד עכשיו בלהכיר את רכושם ושאיפותיהם? ראינו אותם רק כפורשים מדרכי ציבור, ככופרים, כרפורמים, כמתבולל. עכשיו מסתבר, אומר רב ציודה, אנחנו לא צריכים להיות חד צדדיים. יש פה אנשים שיש להם שאיפות, יש פה אנשים שיש להם גם רכוש, יש להם איזשהו אוצר, ואנחנו צריכים שתהיה, קודם כל, היכרות הדדית. אולי יש לנו מה ללמוד אחד מהשני? והוא מביא דוגמה. עד שלמשל, מעבר מזה היהדות, נעשתה לשם נרדף עם שנאת חיים, בטלנות ועוד. אז היהדות בעצם אומר היא כי בנו לה תדמית לא טובה. יהדות זה כאילו שנאת חיים, בטלנות, בעצם מה שהרבה אנשים חושבים היום נגיד על החרדים. אז הוא אומר זה לא טוב מצד אחד, אבל גם בצד השני, השכלה וחוכמה ושאיפות חיות נעשו לשם נרדף בעיני הישנים. מי זה הישנים? זה הדוסים, כן? בעיני הישנים עם כפירה ומינות ומעיסה בקודשים. זאת אומרת, אתם זוכרים שהרב קוק את השיר הזה שראינו שהרב קוק אומר, השכלה זה יכול להיות דבר טוב, השאלה היא אם השכלה היא השכלה אמיתית, או השכלה זונה וחללה הוא קינה אותה. הוא אומר, להם זה נוח להסתכל על כל מה שקורה בעולם הלא דתי, בצורה שלילית וכמשהו שהוא כפירה והכל. אבל בעצם יש דברים טובים שקורים במחנה הלא דתי, שצריך לזהות אותם וצריך גם ללמוד מהם. השכלה, חוכמה, שאיפות חיות. שבאמת כל הרעות של הנהגה הכללית מקורן בעירוב של השיטות בבעליהן, עזבו את זה כרגע, והקרעים שנעשו על ידי זה וכדומה, הלכו הלוך והתרחב. ברגע שבו זה התפצל להיות מגזרים שונים, ושכל אחד מתבצר בתחושה הטובה והסבבה שיש לו ביחס לעצמו, והוא לא חושב, והוא בעיקר מסתכל על השני בתור יריב, בתור איום, והוא לא מחפש את הטוב אצל השני, אז הפער הלך והתרחב, עד אי מצבנו היום שמעולם לא היה לנו כמוהו, מעולם לא. מה זה מצבנו שיש לנו היום? המצב הזה של הפירוד, תמיד היה יהודים, הייתה איזושהי סולידריות ואיזושהי אחדות, ולא קטלגו כל כך. המצב הזה שבו אתה חייב, אתם יודעים, היום יש המון אנשים שמגבשים את הדעות שלהם, בשיטת הלנו אתה אם לצרנו. אתם מכירים את השיטה הזאת? השיטה הזאת אומרת שאם זה היה כתוב בעיתון שמאלני, או לא יודע, מישהו חילוני, או מישהו, לא יודע, כל אחד וזה, אז אוטומטית זה אומר שאני נגד הבן אדם ונגד, ולהפך, אם זה מתנחלים, או דתיים, או ימנים, אז אנחנו אוטומטית נגד. כלומר, המון אנשים היום לא בוחנים דברים בכלל לגופם, אלא בוחנים את זה בצורה, אתם יודעים את זה, נכון? זה מאוד, מאוד רווח. קל לחיות בעולם כזה, ככה אתה לא צריך להשקיע יותר מדי
לרדת לשורשם של דברים, ככה אתה לא צריך גם לעסוק בביקורת עצמית, זה מאוד טוב. אתה שם תווית על הזולת, תווית על המגזר השני, או על המחנה השני, או על המפלגה השנייה, וזהו. וזה בא ביחד עם ציניות ולעג, וקוראים איזה סתירה, אבל זה הרי איזשהו בוז שרוחשים אחד לשני, וככה כולם, כולם מבסוטים. כל אחד מרגיש טוב בתוך הביצה הקטנה של עצמו. זה הכוון, זה המצב, רק רגע, זה המצב שמעולם לא היה כמותו. שאתה יכולת לשים איקס מראש על בן אדם, זה לא מעניין אותי מי אתה ומה אתה חושב ומה הטיעונים שלך. אתה שמאלני, או אתה חילוני, או אתה לא יודע מה, אז אתה כבר לא מעניין אותי. אוטומטית, מה שאתה אומר, אני נגד. ולהפך, זה לא חסר. אני תמיד אומר שהטיפוסים האלה הם הרבה יותר, הם הרבה יותר דומים אחד לשני ממה שהם היו רוצים להודות. אם אתם מסתכלים ב... בטוקבקים, באתר הארץ, או באתר בשבע, אז אני מביא את זה כדוגמה לשני מקומות מאוד שונים כביכול, הם בעצם מאוד דומים. זאת אומרת, זה אותה פנאטיות ואותה שנאה ככה יוקדת למחנה השני, ואותו לאג, אתה פשוט רואה את אותו דבר. בסדר, בארץ זה מילים קצת יותר מתוחכמות, אבל בגדול, אתה רואה בעצם את אותו סגנון. ואני תמיד אומר שאנשים האלה הם בעצם... הם בעצם הרבה יותר דומים ממה שהם חושבים. כתבתי על זה פעם... זה לא רק כדי כך. בשבע זה לא רק כדי כך. צודק, זה יותר גרוע. אבל בסדר. אני חושב שזה כן עד כדי כך, אבל בסדר. כתבתי על זה פעם משהו שאני אשתף אתכם עוד מעט, אבל כן, מה רצית להגיד? כן. אני לא רוצה לדבר על היום. אני חושב שאתה תבין יותר את היום, אם אתה שואל אותי שאלה על היום, ושאנחנו אולי מושפעים יותר מדי מחילונים, וזה פוגע בנו, יכול להיות. אני רוצה שנבין בתמונה רחבה מה קרה לנו. כי המצב הזה שנראה לך טבעי, שבו הכל מגזרים מגזרים, והגישה הזאת שהשוללת את השני על עצם השתייכותו לקבוצה אחרת, זה לא דבר טבעי. וזה התחיל בתקופה הזאת. ולכן הוא אומר, זה מצב, קודם כל צריך לזהות את זה. אני לא רוצה להיכנס לזה עדיין. אנחנו, את המסקנות שלנו על היום, נגזור לאור כל הלימוד שלנו. אבל אנחנו בונים פה מי שהולך איתנו כל הדרך, כמוך, אנחנו הולכים פה צעד אחר צעד, נדבך אחרי נדבך, ובעצם נבנים. כתבתי על זה פעם משהו, שאני בטח הייתי מתבייש לשים פה בחוברת כזאת עם מקורות נשגבים, אבל טוב, בעצם כתבתי פעם על מחנה השלום ומחנה השנאה. ואמרתי שבעצם מחנה השלום זה כל האנשים שבדרך כלל מקובל לחלק את הציבור הישראלי או לימין ושמאל או לדתיים וחילונים ושעדיף לא לחלק אנשים למחנות בכלל, אבל אם כבר עושים את זה אז אני חושב שהחלוקה צריכה להיות למחנה השלום ומחנה השנאה. מה זה מחנה השנאה? זה המחנה שמורכב מאנשים קיצוניים. מה זה קיצוניים? קיצוניים בעיניי זה לא הדעות שלך. קיצוני זה האישיות שלך. אדם יכול להיות עם מחשבות מאוד לא מיינסטרים, ובעיניי לא לחשב בכך כקיצוני. אבל קיצוניות זה בעיקר תכונת אופי. לא הדעה שלך עושה אותך קיצוני, אלא הסגירות שלך כלפי זולתך, בעלי הדעה שונה. כמו גם עוצמת הרגשות השלילים שמתעוררים בקרבך, כשאתה נפגש עם דעה שונה משלך. מעל הכל, מוכנותך לייחס ליריביך האידיאולוגיים כל תכונה רעה וחיסרון, מציבים אותך במקום של כבוד במחנה הלא מכובד, מחנה השנאה. זה שתמיד שיגידו לך משהו על מישהו שמאלני או חילוני, אתה תאמין לכל דבר רע שיגידו עליו, אתה מוכן לקבל את זה. ולעומת זאת, שמישהו מהמחנה שלך, פתאום יש נגדו איזושהי האשמות, איזשהו תחום, אז אתה אוטומטית תומך בו ומתחיל לעשות... דפי פייסבוק ועצומות, כאילו שאתה יודע בכלל מה הלך שם, ואתה... כל הדברים האלה, זה לא ראייה אמיתית. ובראייה הזאת של אני מאמין בה, דווקא רבים בימין הקיצוני ובשמאל הקיצוני, הם למגינת ליבם בני אותו המחנה. כי הדבר האחרון שהחבר'ה האלה שם מהארץ רוצים שיגידו עליהם, זה שהם בעצם נראים כמו הפנאטים המטורפים המתנחלים מבשבע.
והדבר האחרון שאנשים האלה שבים בשבע רוצים שיגידו עליהם, זה שהם בעצם דומים לחבר'ה האלה, השמאלנים המתבוללים, הערב רב מארץ. אבל בעצם הם, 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 הם יותר דומים מאשר שונים, ולא בקטע הטוב, בקטע הלא טוב, בקטע של איך שמסתכלים על החיים ועל על העם. בני המחנה השנאה הופכים את חיינו כאן לנעימים הרבה פחות. הם אלו שבגללם כל ויכוח פוליטי מייצר מתיחות ותינה, ומציף את רשות הרבים שלנו ברגשות שליליים שקשה אחר כך לנקות מהם את הלב. ומה המאפיינים לעומת זאת של מחנה השלום? קודם כל, מחנה השלום מורכב מאנשים מתונים. מה זה מתון? זה אומר שאתה חייב להיות בעל דעות כאלה של מפלגת מרכז? כבר אמרתי קודם, מתון וקיצוני זה לא הדעות שלך. אתה יכול להיות בעד כמוני, בעד ארץ ישראל, לא רק בכל החלק שבידינו, אלא גם לחזור לימית בעזרת השם, ועבר ירדן, ודרום לבנון, וכל ארץ ישראל. זה נחשב מאוד קיצוני, אבל אני לא חושב שאני אדם קיצוני. מתינות זה לא חשוב, אני לא מדבר על עצמי. אני אומר ש... מתינות זה הגישה שלך באופן כללי אל הזולת. בני מחנה השלום זוכרים תמיד שהמחנה המשותף ביניהם גדול מהמפריד. הרב צ'ודה וברנר, לכאורה, אז שני אנשים הכי רחוקים אחד מהשני. אבל איך הרב צ'ודה הרגיש כלפיו? הרגיש שיש שייכות פנימית ביניהם. הם יודעים שגם בעלי הדעה הפוכה משלהם מתכוונים לטובת המדינה וחפצים במוסר וביושר. בני מחנה השלום משתדלים מאוד לא לעשות הכללות. הם יודעים שאלה שפועל, טוב, אני לא אכנס פה לכל הפרטים, הבאתי כמה דוגמאות לדברים האלה. בני מחנה השלום לא משתמשים במילים כמו מתנחבלים או שמאלנים, כתבתי את זה בסמך, כמו שנוהגים להשמיץ את השמאלנים בסמך. הם לא מחרימים את בני עמם, גם אם הם חולקים עליהם נחרצות. עבור בני מחנה השלום, סרטן זה שם של מחלה ולא כינוי ליריבים פוליטיים. וטפילים ופרזיטים שייכים לעולם החי, ולא לחתך חברתי כלשהו. כל המילים האלה, סרטן וטפילים וזה, כולם משתמשים היום נגד כולם, ורע הדבר מאוד. מעולה. טוב, מי שרוצה שיקרא בהזדמנות את שרה, שיגגל מחנה השלום ומחנה השנאה, אני רק סיימתי פה שאת אות יקיר מחנה השלום, ראוי לחלק לאחד מגדולי ישראל בכל הזמנים, הרמב״ם. לאחר שהוא פרסם את החיבור הגדול שלו, את משנה תורה, היה ראש ישיבה שנכנס בו חבל על הזמן. לא נכנס לפרטי המחלוקת, אבל היה איזה ראש ישיבה בבגדד, השמיץ את הרמב״ם ואת החיבור שלו בצורה מאוד קשה. ואז היה לו, לרמב״ם היה איזה חוסיד שרצה להילחם באותו ראש ישיבה ולעשות לו בלגן. והרמב״ם הפציר בו לא להיגרר לשפה בוטה ולהשמצות נגדיות, וכך כתב לו. ואפשר לאדם להשיב ולבקר ולחלוק בדרך ארץ ובידידות. זאת אומרת, אתה לא חייב להיכנע לעמדות של הצד השני, אבל אתה יכול לחלוק בצורה מכובדת בדרך ארץ ובידידות. בלי כל המטען של השנאה. בכל פעם שרגש השנאה מאיים לסחוף אותנו ממחנה השלום למחנה השנאה, כדאי לשנן משפט זה. אני חוזר פה לאיגרת לברנר. אז כל זה אמרתי, אפרופו זה שהוא אמר, מתוך זה שהוא אמר, שמעולם לא היה לנו מצב כמו המצב הזה של הפירוד, כמו היום. בא לארץ ישראל, הרב ציודה ממשיך לתאר את הרב קוק, בואו תסתכלו בפנים, פה בעמוד 30. בא לארץ ישראל לפני 3 שנים, ויראה פה את מלוא ניבולו של הקרע הזה. הוא ראה עד כמה הקרע הזה הוא הרסני. האוכלוסייה בישראל הייתה ממש מחולקת לשתי מדינות, שתי מדינות לעם אחד. מדינת היישוב הישן ומדינת היישוב החדש, ולא היה שום קשר ביניהם. וישם את פניו לעלות על במת הקהל ולעבוד לטובת עמו בכל כוחו ממש. הרב, בחוץ זה לא היה ככה? אה? בחול זה לא היה כזה חד, כל קהילה היה לה את המאפיינים שלה, אבל לא היה לך כאילו ממש שתי קבוצות כל כך מובדלות ומובחנות. תראה, אבל הם גם לא היו תלויים כל כך אחד בשני בחול, כי אדם יכול היה לחיות לעצמו, אבל פה זה היה זוי, כי זה מעט יהודים בתוך ארץ ישראל, מסביב ערבים, טורקים ובלגן, ואין שום קשר ביניהם ושום יכולת לשתף פעולה, אין קהילה אחת, אין קשרים משפחתיים. שמע, בחול גם בכל משפחה היו כאלה וכאלה, אבל פה זה ממש היה לך את ירושלים ואת יפו, ולא היה ממש שום קשר ביניהם. אבל גם בחול זה היה גרוע, בטח, בחול גם היה פירוד נוראי. בית סופרים אשר לא, הוא מדפיס בפנים שונות לעברים שונים את רעיוניו,
ובלשון לימודים שלו הוא מדבר ומדבר עם כל מי שמוצא ראוי, השכם ודבר, השכם וכתוב. זאת אומרת, הוא לא נשאר אדיש, אלא הוא מנסה לעשות משהו פה עם העם הזה. ולמרות רוב המפרים שיש לו, בייחוד מהדור הישן, זאת אומרת, בשלב הזה, זה כולה 1908, אבל כבר הרב ציודה, לא נגיד מתבכיין, נגיד אבל הוא מתלונן על זה שיש התנגדות מצד החרדים אל הרב קוק, הוא כבר הספיק לפעול הרבה. עד שלמשל בתלמוד תורה פה ביפו, היא ייסד כבר בית מלאכה, ללמד את הילדים מלאכת יד, כלומר הרב קוק ייסד בית ספר. אגב, זה לא שהרב קוק לא רצה שיהיו תלמודי תורה כמו שהיה ביישוב הישן, אבל הוא הבין שבדור הזה אי אפשר שכולם יהיו כאלה, ושיש צורך גם שיהיו בתי ספר שמשלבים מה שאנחנו קוראים תורה ועבודה. אז בית מלאכה ללמד את הילדים לכת יד, ומי שיושב בארץ ורואה את המצב יודע כמה גדול הצעד. למה זה צעד כל כך גדול? כי ביישוב הישן היה חרם מוחלט על כל לימוד של לימודי חול או של לימוד מלאכה, היה ממש מאוד, חרם של כל הרבנים חתמו עליו. אז זה שהרב קוק פתח בית ספר שבו לומדים גם מקצוע חול, שבו גם לומדים מלאכת יד, זה היה אומץ גדול, זה היה חידוש גדול. וצעירים יחידים נענו לקולו גם בחול, ורבה מאוד השפעתו על הדור החדש, המכירים מאוד את ערכו המיוחד. והוא עומד כעמוד התווך בין שני הצדדים. וואי, תראו, זה כמעט כפירה להגיד היום את הדברים האלה, אבל ככה הרב ציודה אמר לאבא שלו. הוא לא היה שייך למחנה אחד. עכשיו תראו, מה זאת אומרת? אם תדחקו את הרב קוק אל הקיר, ברור שהוא היה יותר חרדי מאשר כמו החילוני הזה. אבל הרב ציודה לפחות פה אומר, הוא לא מכור לאף מגזר. אלא הוא עומד כעמוד התווך בין שני הצדדים, ונוטע את הטוב בכל אחד. הוא מבקש לקרב זה לזה ולהכירם איש את אחיו. זאת אומרת, זה כבר לא החצדדיות, זה כבר לא העגלה הריקה. אנחנו הזכרנו פה פעם בשיעורים את החזון איש שאומר לבן גוריון, שבעצם צריך לתת לבני הישיבות לא לפטור מגיוס, בגלל שאנחנו העגלה המלאה ואתם העגלה הריקה, והעגלה הריקה צריכה לפנות את הדרך בפני העגלה המלאה. לפי הרב קוק זה לא נכון. אלא מה יש לנו כאן? שתי עגלות מלאות באופן חלקי. החתם סופר, אנחנו אמרנו, דגל בשיטה של חדש אסור מן התורה. מה הייתה הסיסמה הנגדית של הרב קוק? הישן יתחדש והחדש יתקדש. זאת אומרת, אף אחד לא שלם במצב שלו, ויש לכולם מה ללמוד אחד מהשני. ממילא, ואם אתה מסתכל על זה בריאה אורגנית, אז זה יותר מובן. יש כוחות שונים שמתפתחים עכשיו, יש כוחות שמתפתחים במחנה הדתי, ויש כוחות שמתפתחים במחנה החילוני, וכל הכוחות האלה נחוצים. וכל כוח, גם יש סביבות, כל מיני דברים שהם לא טובים. אז מה צריך לעשות? מה הפתרון? צריך שיבואו אלה ויחפרו על אלה, כתוב בארבעת המינים. אז יבואו אלה, יגיד הרב קוק, וילמדו מאלה. זאת אומרת, יש לכולם מה ללמוד אחד מהשני. יש לכל מגזר, בכל חלק, לכל מחנה בעם ישראל, יש לו דברים שהם חשובים ושהם טובים, ושאין את זה בצד השני. ואם אתה שם איקס עליהם מראש ואומר, אני לא רוצה ללמוד מהם שום דבר, אז אתה בבעיה, אתה מפסיד. ועם ישראל כעם הוא נמצא בבעיה על ידי השקפה כזאת. אז לכן הוא מבקש לקרב אותם זה לזה, ולהכירם איש את אחיו. וראש פסגתו, הבנת מהות היהדות ופרטיה, יחד עם מפרשי ומבעריה. כל זה הקדמה. לזה שהוא עכשיו מציג את הספר. ולמטרה זו חיבר את הספר עדר היקר. זה איזושהי ביוגרפיה שנתפסה ביחד עם עקבי הצון, על חותנו, על האדרת. אבל זה לא באמת סיפר רק על האדרת, אלא יש שם המון רעיונות, ספר מאוד יפה. וביותר את הספר הזה, עקבי הצון, השלוח אליך. את הספר הזה אני מחלק לשני חלקים, עקבי הצון. האחד אל הדור הישן, זאת אומרת, הרב קוק באותו ספר, בחלק מאמרים הוא פונה אל הדור הישן, כלומר אל החרדים, והמאמרים האחרים הם פונים אל הדור החדש, אל החילונים. למי מאמר הדור פונה לדעתכם, לחילונים או לחרדים? החרדים. בוא נראה. האחד אל הדור הישן מכיל למאמרים את הדור, להבינם כי בצעירנו, עכשיו יש פה משפט מאוד חשוב, להבינם כי בצעירנו הלוחמים גם בהם נמצא חלק טוב כביכול, ואפילו בצעירי הבונד. כלומר, הרב קוק במאמר הדור מנסה ללמד את הדור הישן, את המחנה החרדי, שילמדו להעריך את הטוב שיש בדור הצעיר, שהוא יתרחק מהדת אבל הוא נושא באידיאלים אחרים. עכשיו, אמרתי לכם שאנחנו
נתמודד עם שתי אמונות שווא, שאחת מהן זה האמונה שהרב קוק כתב את מאמר הדור על האנשים שמוסרים את נפשם למען ארץ ישראל ולמען ההתיישבות, ואז בעצם לפי הגישה הזאת, אז הוא עושה מין, אוקיי, אתם אמנם לא דתיים, אבל לפחות אתם מאוד מאוד לאומיים. אז אני מוצא בכם זכות בזה שאתם פועלים למען עם ישראל, נכון? ולפי הגישה הזאת, מאמר הדור הוא פחות רלוונטי היום, מכיוון שהיום החילונים כבר פחות לאומיים ממה שהם היו פעם, ואפשר, תלוי איך מסתכלים על זה, הם עדיין עושים בחלק הארי של הנטל הכלכלי והצבאי בישראל, אבל הם פחות אידיאליסטים כמו אלה שהרב קוק הכיר אז בתקופה ההיא. אבל מה כתוב פה במשפט הזה? שימו לב, כתוב פה שבצעירים הלוחמים יש חלק טוב, ואפילו בצעירי הבונד. מה זה היה הבונד? היסטוריה. למדתם? מפלגה. מה אפיין מפלגת הבונד? זה היה מפלגה של יהודים שתמכו בעצם איך? סוציאליסטים ליברליים. זה היה יהודים חילונים, אנטי דתיים, שלא עשו כלום למען ארץ ישראל. הם לא היו ציוניים. כלומר, הרב שוד אומר פה בפירוש, מאמר הדור, הוא מתייחס גם לצעירים האלה. מאמר הדור שבו אנחנו נלמד שיש איזשהו שינוי עמוק בנפשות של האנשים בדורות שלנו, ולכן אי אפשר להתייחס אליהם כמו שאתה התייחסת לאותם פורשים מדרכי ציבור בכל אותם הדורות. משהו פה השתנה במעמקי הנפשות, זה טיפוסים אחרים שנולדו כאן. זה לא דווקא לאנשים שהם ציוניים, זה גם לאנשים שהם אנטי ציוניים, זה אנשים שהם צעירי הבונד. זה מאוד חשוב, בגלל שזה, אנחנו נחזור למשפט הזה. ואז הוא מסביר פה על עוד כמה מאמרים, מה העניין שלהם, לא ניכנס לזה כרגע. והחלק השני אל הדור הצעיר. את החלק השני הוא מפנה לדור הצעיר, כלומר אל החילונים, דעת אלוקים, זה מאמר חשוב ועמוק של הרב קוק, ועבודת אלוקים, להבינם ולהכירם יותר אל היהדות הישנה. אחרי זה הרב ציודה מוריד פה עוד פצצה, שלא כולם יודעים, אבל הוא כותב פה שיסוד הדברים, זה שניים המאמרים עמוקים ביותר של הרב קוק. הרב ציודה לא מתבייש לכתוב פה שיסוד שני המאמרים האלה נמצא לפי דעתי בדרשתו של הפרופסור הרמן כהן, שנתפסה בשילוח, כרך י' ג'. הרמן כהן לא היה רב. בעצם הוא אומר, הרב קוק הושפע, באופן כללי אנחנו רואים את הרב קוק כמשפיע ולא כמושפע וכמישהו הוגה דעות מקורי, אבל לפחות על המאמרים העמוקים האלה הרב ציודה אומר שהוא ככה לקח רעיונות מאותו פרופסור מהרמן כהן. מאוד אכפוץ לדעת מה דעתך עליו, אולי תכתוב רצנזיה עליו בהמעורר, אולי אתה תכתוב על זה ביקורת על הספר בעיתונך המעורר. ברנר עשה את זה דרך אגב, הוא כתב ביקורת. מה הוא כתב הביקורת? אז במקרה כתבתי, הכנתי את זה פה. אז אני אגיד לכם את האמת. בדרך כלל חסידי הרב קוק מצטטים את החלק הטוב בביקורת, אבל אני קראתי את כולה, היא לא ביקורת מאוד אוהדת, היא ביקורת די קטלנית, אבל לצד זה הוא אומר ככה, בהניר אשר לפנינו, יש לפעמים שמרגישים לנו בסופריו, בייחוד בשורות מסוימות של הרב קוק, כי דברים לנו עם בעלי נפש, ונפש סוערת, הומייה, שלולית אשר שר בה והיא מכה גלים. זאת אומרת, הוא קלט שיש פה מישהו שונה, יש פה משהו שונה משהו חדש מתחיל. משהו שונה, זה לא הרבנים שהרגילים שהוא הכיר עד עכשיו, יש פה איזושהי שערת הנפש, משהו עומק, דברים לנו עם בעלי נפש. וכשהוא כתב ביקורת על התרבות הישראלית, לא על מאמר הדור, אלא על קובץ אחר, שחלק מזה נכנס לספר אורות, אז ברנר כתב ככה, מי שכתב את הפרק, הנשמות של עולם התוהו, זה נמצא בספר אורות היום, ויסורים ממרקים, הוא מעיד על עצמו שכלל וכלל לא זרים לו פרקוסי הנפש של הכופרים והמארסים. כלומר, דבר אחד אני יכול להגיד, קודם כל, פעם ראשונה שיש פה רב שמבין אותנו. עד היום כל הרבנים, רק קטלו אותנו וירדו עלינו וכו'. גם הרב קוק אני יודע שהוא לא איתנו, כן? אבל לפחות הוא מבין, זה מישהו שלא זרים לו פרקוסי הנפש. הוא מבין את השאלות שאנחנו מתמודדים איתם. ושמה שמוביל אותנו לכיוון של החילוניות, זה לא סתם איזו השתוללות של פורקן יצרים, אלא באמת אנחנו עוברים טלטלה נפשית מאוד עמוקה. המצב שבו יש פירוד מוחלט,
בין הציבורים השונים, זה מצב שהרב ציודה, שיחות לבראשית, זה מה של הפרשות שלנו פה, אז הוא קורא להם בוז. הלוואי ותלמדו את שיחות הרב ציודה באופן כללי, ובמיוחד על ספר בראשית, בכלל פרשת שבוע, שם הוא היה מאוד חופשי ומשוחרר, והוא ככה, הרבה מעני מאמין שלו נמצא דווקא בספרים האלה. כי כשהוא היה מלמד איזשהו ספר, אז הוא היה חייב לבאר את הספר, אבל על פרשת השבוע זה היה מאוד פתוח, והוא היה, ככה אפשר להכיר את הדמות. אז הוא מדבר פה באמת על יעקב ועשיו. יש גרוע, יש דבר יותר גרוע, אומר הרב ציודה, משנאה. יש לכם פה, עמוד 31? יש יותר גרוע משנאה. ויבז עשיו את הבכורה. מה זה בוז? בוז זה מצב של זרות, של התנקרות. השנאה היא הפך האהבה, על גבול האהבה. אפילו בדרך רמז, שמתם לב אולי ששתי האותיות האחרונות במילה שנאה, הן שתי האותיות הראשונות במילה אהבה. כלומר, את מי אתה שונא? אתה שונא את מי שאתה בעצם אוהב. כלומר, שיש לך איזשהו יחס אליו. זה הצד ולעומת זאת יש אנשים שלא אכפת לך מהם בכלל. הבוז הוא הרבה יותר רחוק, אין לו שום שייכות, אפילו של שנאה. שנאה זה יחס. כן, אבל אדישות, זאת אומרת, אתה בכלל לא מעניין אותי. מבחינתי זה כמו... אני זוכר, כשעלינו לארץ עם אבא זצ"ל, פגשנו ביישוב החדש מהלך רוח של בוז. היחס כלפי הדת והדתיים היה של בוז. אבל אחרי שהגענו, הם אמרו, חשבנו, אני חושב שהוא מתייחס פה ממש לברנר, חשבנו שאצל האורתודוקסים אין יותר כוח מחשבה ויצירה. כאילו חשבנו שהם ממשיכים עם הזה שלהם, הם כבר עבד עליהם הכלח. חשבנו שהכל נגמר. אבל בעצם כשפגשו את הרב קוק, אמרו, רגע, יש פה משהו, זה בעצם מה שברנר אמר פה. יש פה מישהו שמבין אותנו, יש פה מישהו שמתמודד עם הסוגיות, מגיע למסקנות אחרות מאיתנו, אבל זה מישהו שאפשר לדבר איתו. זה מישהו שקודם כל מבין אותנו, מישהו שמכבד אותנו. כשאתה מסתכל על מישהו כגרוע יותר מכלב וכפורש מדרכי ציבור, במקרה הטוב תינוק שנשבע, אתה בכלל לא מכבד אותו, אתה לא מדבר, אתה לא רואה אותו בכלל כמי שיש מה לנהל איתו שיח ושיג ושיח. אבל פה קולטים שמשהו פה שונה. פעם הבאה זצ"ל התבטא, כדי שהעניינים יסתדרו, מוכרחים כוחות השלילה שביהדות להתפתח מבוז לשנאה. הוא אומר, כשהם יתקדמו מבוז לשנאה, זה יהיה מצוין. עכשיו, לצערנו, לא חסרה שנאה משני הצדדים, יש מספיק חופשים ששונאים דתיים, ומספיק דתיים ששונאים את הלא דתיים. שמתם לב שעוד פעם, איפה הרב ציודה ממצב את עצמו פה? באמצע. נכון? כי הוא לא היה חד צדדי. עכשיו, ברור שהרב ציודה היה דתי ולא חילוני ולא... כן, אל תיקחו את זה למקומות... יותר מדי פלורליסטים ופוסט מודרני וכאלה. הרב ציוד היה ברור מאוד איפה הוא היה בחיים, כן? אני סומך עליכם שאתם לא תטעו בדבר הזה. אבל בקטע של המגזריות והקטנוניות של המגזריות, הוא לא היה שם, הוא לא היה שם, הוא לא הסתכל על זה בצורה כזאת. הוא התבונן על הדברים בראייה אורגנית. אז יש מספיק חופשים ששונאים דתיים, ומספיק דתיים ששונאים את הלא דתיים, נקווה ונתאמת שזה יעבור. שנאה היא מדרגה גדולה וחשובה לעומת הבוז. משנאה מגיעים לאהבה. שנאה היא פרוסדור לאהבה. זה יכול אולי קצת לנחם אתכם, שאתם רואים מחלוקות קשות, ואלה אומרים על אלה, ואלה אומרים על אלה. זה בגלל שאנחנו פה משפחה אחת. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא פותר את הבעיות של עם ישראל בשיטת הצ'ולנט. ככה כתב פעם הרב אבינר. צ'ולנט, יעני חמין. מה זה צ'ולנט? אתה זורק כל מיני דברים. ביום שישי זה עדיין, זה תפוח אדמה, וזה בשר, וזה גזר, וכל אחד משהו זורק פנימה, באמת אין שום קשר ביניהם. מה קורה במשך השבת? לא, לפני שבת צריך לבשל את זה, אבל מה קורה במשך תהליך הבישול, ואחרי זה בשבת? זה הולך ומתחבר אחד לשני, וכולם תקועים בתוך אותה קלחת, בתוך אותו סיר. בסופו של דבר, כל חלק מהצ'ולנט, אתה טועם בחלק הזה, גם את זה, אתה טועם בתפוחי אדמה בשר, ובבשר תפוחי אדמה, כל דבר משפיע, הכל נהיה, נכון? מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא קיבץ אותנו מארבע גלויות, הוא זרק אותנו, אנחנו פה צריכים להסתדר יחד. כשאנחנו היינו רואים בצבא, חיילים שלא הסתדרו אחד עם השני, היה לנו פתרון מאוד מעניין. בצבא יש שיטה, בטח היום אסור לעשות את זה. כל פעם שאני קורא איזה משהו בחדשות, אז זה מפקד שהתעלל ושלחו אותו לכלא, אז אני קורא את ה... ואז אני אומר, וואלה, זה אני עשיתי גם, אבל בכל מקרה, כאילו יותר גרוע מזה. אז היה אז את ההצמדות. שאתה מוצמד למשהו, נגיד אתה שוכח את הממייה שלך, אז אתה מוצמד ל-20 ממיות. אז אתה רואה מישהו הולך שקשורים לו כל הזמן 20 ממיות לאיזה שבוע, ושכחת כסדה, אז אתה מוצמד ל-10 כסדות, ואז מישהו ימלא כסדות על ה... יש כל מיני. אני מוצמדתי פעם לדגל גדול של הצנחנים, שזה דווקא היה כבוד גדול, אבל
אנחנו, כשהיינו רואים שני חיילים שלא מסתדרים, היינו מצמידים אותם אחד לשני. כלומר, אסור, לפעמים גם קושרים אותם אחד לשני, וגם אם לא קושרים, אסור להם להיות במרחק של... והם שונאים אחד לשני במריבה. אבל אז הם כל הזמן חייבים ללכת ביחד. זה אומר שאחד לא יכול ללכת לשירותים בלי השני. הם צריכים להיות ביחד באוכל. ואז כשהם כבר באים ללכת לישון, הם סוף סוף חשבו שהם נפטרים אחד מהשני, אמרנו, מה זה? השניכם מוצמדים, כולם היו בתוך איזשהו מבנה, אתם שניכם אוהל סיירים. קיצור, שניהם בונים את האוהל ביחד, מקללים אחד את השני וזה, אבל בסוף הם ישנים שם ביחד, ככה קרובים, וזו הדרך הכי טובה לפתור מריבות. זה מה שעושה הקדוש ברוך הוא, לוקח את כולנו פה יחד, מערבב אותנו, אנחנו עוברים חוויות, וזה תהליך של הרבה דורות. לא הספקנו לקרוא את זה, יש לנו עוד דקה, אז אני לפחות אפנה אתכם, ואבקש מכם לקרוא את מסע המחנות, שבו הרב קוק לקראת סוף ימיו, הוא כותב, זה פורסם באלול תרצג, כן, שנתיים לפני מותו של הרב קוק באלול, הרב קוק מדבר על מסע המחנות, והוא אומר שהדבר הנוראי שיש היום בעם ישראל, זה המצב הזה של הפירוד שבין שני מחנות, החרדים והחופשים. והוא אומר פה שמות חדשים שלא היו רגילים להיות מתבטאים אצלנו כלל, פעם זה לא היה ככה, זה בדיוק מה שכותב הרב ציודה עשרות שנים לפני כן במכתב של ברנר. הוא אומר, ידענו שיש הבדלים בבני אדם, בתוכן הרוחני, אבל שיש שם, שאתה שם שם, הוא חילוני, הוא חרדי, הוא, ושאין קשר ביניהם, מזה לא ידענו, זה אף פעם לא היה. הלוואי שנוכל להשכיח מאיתנו את שני השמות האלה שעומדים לנו לסטן על דרך החיים. יש פה עם אחד שצריך להיבנות, והדברים האלה הם רק יוצרים פירוד. אתם יודעים, הרב ציודה אפילו פעם אמר ביטוי חריף, אף אחד לא יודע את זה, חוץ מכם עכשיו שאני אגלה לכם. הוא פגש אנשים חילונים, אנשי חינוך או אנשי קיבוץ, אולי מחנכים מקיבוץ, הוא אמר איזה ביטוי, הכיפה, שנואה אצלי הכיפה. שונא את הכיפה. למה? כי הכיפה זה גורם לזה שיש בינינו את... עכשיו עוד פעם אני אומר, אני רוצה שתבינו את הדברים האלה באחריות. הרב ציודה לא בגלל זה הוריד את הכיפה. אל תחפשו ממנו. אבל להתכוון להגיד, במובן, יש לכיפה שתי משמעויות. יש את המשמעות המקורית האמיתית של יראת שמיים, שאני מבטא שיש משהו מעליי. זה הרעיון של לשים את הכיפה. לא, כשהוא אמר שנואה אצלי הכיפה, הוא לא התכוון לזה. אבל במובן הזה, שזה הפך להיות חופשי כיפות וחילונים, שזה הפך להיות מגזרים שונים, שזה הפך להיות תיוג, שאתה, במובן הזה, הוא היה בזה דבר גרוע. אומר הרב קוק, בגללה, הוא כותב את זה באלול, הוא אומר, נכון, שהם ישימו גם כיפה, בסדר, לא חשוב. אז, כן, אבל בכל מקרה, אז אני רק רוצה להגיד פה, שבמאמר הזה אומר הרב קוק, בגלל זה אף אחד לא חוזר בתשובה. למה? בגלל שהחרדים חושבים שמי אמורים לחזור בתשובה? החילונים, תשובה זה בשבילם, הם צריכים לחזור בתשובה, אנחנו כבר בסדר, אנחנו כבר דתיים. והחילונים לא חוזרים בתשובה, למה? כי תשובה זה מושג דתי וזה לא קשור אלינו. בסוף הוא אומר, התשובה מוזנחת. כל אחד הכי מסתכל על החסרונות שבמחנה השני, במקום להסתכל על החסרונות של עצמו, ואז הוא מקווה שאנחנו ניפטר מהשמות האלה של המחנות השונים, נתוודע איש של אחיו ושם ישראל הכללי. לא בשם מפלגתי ומחנתי, אנחנו יהודים, אנחנו אחים, אנחנו עם אחד שעובר תהליכים, ומתוך כך בעזרת השם נמשיך בשבוע הבא במאמר הדור עצמו. ערב טוב.